מאז שהעליתי את הטריילר של אבדת בת מלך, קיבלתי המון תגובות, המון עידוד, המון חיזוק, המון שבחים על הרמה של ההפקה. אז קודם כל, תודה רבה, זה ממש לא מובן מאליו, ממש תודה. בנוסף, גם הרבה אנשים פנו אליי ושאלו אותי איפה אני יכול ללמוד את התחום הזה, איך אני יכול ללמוד גם לעשות סרטונים שכאלה. אז התשובה הפשוטה היא כאן בערוץ הזה, כי מהיום אני אתחיל להעלות לערוץ הזה תכנים שקשורים בבינה מלאכותית, בין אם אני אציג כלים חדשים או שאני אראה תהליכי עבודה, ומעבר לזה גם נדבר על חשיבה, לא רק על הצד הטכני של העשייה שהוא חשוב כשלעצמו, אבל גם על איך לחשוב קולנוע, איך לספר סיפור, איך לערוך נכון. כל הדברים האלה חשובים לא פחות כשאתה רוצה ליצור תוצר שלם ומקצועי. אז אם כל זה מעניין אתכם, פשוט תלחצו למטה, תרשמו לערוץ ותישארו מעודכנים. עכשיו בואו נתחיל. אני אורן אלקבץ, אני הבעלים של סטודיו רב אומן. ב-20 שנים האחרונות עשיתי מאות הפקות של אנימציה ללקוחות הכי גדולים בארץ ובכל העולם. בשנתיים האחרונות עשינו מפנה בסטודיו, והיום אנחנו מתמקדים בעיקר בהפקות ברמה מאוד גבוהה עם כלים של בינה מלאכותית. היום אני רוצה לשתף אתכם קצת בהזדמנות שהתקופה המטורפת הזו מביאה. עד לא מזמן, אם רציתי להפיק סרטון שהוא לא סרטון אנימציה, הייתי חייב בימאי, תסריטאי, צלם, איש סאונד, עורך, איש תאורה, מאפר, מעצב תלבושות, אחראי על הסט ושחקן. וזה המינימום ההכרחי. ואם אני רוצה סרטון אנימציה, איזו אנימציה? אנימציית דו-מימד? אולי תלת-מימד? אולי אנימציית סטופ מושן? הסטודיו הזה מתמחה בתלת, הסטודיו הזה מתמחה בדו, הצלם הזה יודע לצלם אוכל, הוא עושה פורטרטים מעולה. היום כל ההבדלים האלה הולכים ונהיים יותר ויותר מטושטשים. היום בן אדם אחד יכול להחליף סטודיו שלם. עם כלים של בינה מלאכותית אפשר להוציא כל דבר שיש בדמיון לפועל, להפוך את זה למוצר, להפוך את זה לסרטון. לדוגמה, אם אני אקח את הסיפור של כיפה אדומה, אני רוצה עכשיו לראות את זה בסגנון פיקסאר. אתה יודע מה? שיהיה אנימציה דו-מימד. יפה, אבל לא כזה. שיהיה יותר אנימה יפני. נחמד, לא. אתה יודע מה? בוא נעשה סטופ מושן? אולי סרט הרפתקאות? עדיין לא. בוא נראה איך זה ייראה בסגנון בוליווד. אולי סרט עתידני? סרט רוסי. לא כזה. בסגנון של עיצוב רוסי. החלטתי, אני רוצה סרט אימה. לא הכיוון. אני רוצה שזה יהיה סיטקום. אולי סרט אילם? אולי פילם נוער? עזוב, בוא נעשה סרט סטודנטים שכיפה אדומה והזאב הם שני טיפוסים די מוזרים, די מופנמים שפוגשים אחד את השני. בוא נלך על זה. אתם מבינים את הטירוף הזה? בשביל דבר כזה, בשביל דברים כאלה, היו צריכים צוותים שלמים של הפקה, צילומים, אנימציה, תוכנות. היום לי, אחרי 20 שנה שאני עוסק באנימציה, ואני מכיר תוכנות ואדובי ואפטר אפקטס ואנימט וכל התוכנות שאני משתמש בהן, אין לי יתרון גדול על מי שהיום מתחיל להכיר את הכלים האלה ברמה הטכנית. מעבר לרמה הטכנית, יש עוד הרבה ללמוד על איך לספר סיפור, איך לחשוב קולנוע, איך להגדיר את הרעיון נכון, איך לבחור את הז'אנר הנכון, איך לבנות תסריט בצורה טובה, איך להפוך את התסריט אחר כך לפריימים שעובדים ברמה הוויזואלית, קומפוזיציות טובות, ואיך לבנות דמויות טובות, איך לבחור זוויות צילום, תנועות מצלמה, איך לערוך נכון, איך לארוז נכון, איך לשים את המוזיקה, את האפקטים, איך לוקחים את כל החלקים ויוצרים מהם סרטון שהוא באמת סרטון מקצועי. אז יש הרבה ללמוד, התחלנו את המסע, תמשיכו לעקוב אחריי ונתראה בסרטון הבא.